השעה 1 בלילה, אנחנו בפארק גרמפיאנס. אתם לא רואים כלום ולא סתם. הנה נפתח רגע את הפנס. אחרי שאתמול בלילה גיליתי שבשעות האלה יש פה קנגורים, גם הפעם חיפשתי אותם, והנה מצאתי. יש פה איזו משפחה חמודה של 7 קנגורים, כשחשוך מדי למצלמה וצריך את אור הפנס. הנה אחד חמוד אוכל הדשא. שימו לב שהם מאוד לא פוחדים. שלום, מצטער על ההפרעה, אתה יכול להמשיך לאכול. יש פה המון קנגורים, זה פשוט מגניב. יש פה איזה אחד ענק, הזכר כנראה. אולי כדאי שאני לא אתקרב אליו, ומחר עוד אחד קטן. נעקוף את האוכל פה, ונראה אותך. שלום. מה נשמע? הכל טוב? יופי. איזה ידיים קטנות וחמודות. והנה גם אתה פה, שלום, באמת. לא עושים הרבה רעש החברה לך, הנה. היי, אתה בורח, אה? כן. בסדר, אולי אני קצת מבהיל אותם בכל זאת. שלום לך, אמר זכר גדול ומפחיד, שבורח ממני למרות שהוא גדול. יש פה כל כך הרבה, שפשוט זה לא יאמן. אבל מה שאני לא מצליח למצוא, ואתמול כן ראיתי, זה קנגורו שנושא בכיס, קנגורו קטן יותר. הם קוראים לזה ג'וגי פה. אבל עכשיו אני לא מצליח למצוא. נמשיך לחפש ונודיע לכם אם תהיה פה.